הנה זכינו לשבת נפלאה, שבת פרשת ויגש. ראינו בפרשה איך שיוסף שולח את העגלות ליעקב אבינו. יעקב אבינו יורד עם העגלות, קודם כל הוא מראה לאבא והוא אומר לו, אבא, אתה יודע שאני עוסק בתורה. מה זה מראה? ליעקב אבינו זה מראה לו שהבן שלו, הראש שלו בתורה. ויוסף יודע שהראש של אבא בתורה. ברגע שהוא שולח לו את העגלות נזכרים, אתה זוכר מה למדנו לפני שנפרדתי ממך? הלכות עגל ערופה. לכן הוא שולח לו עגלה, ראה את זה יעקב, היה שמח כבר. יודע הראש של יוסף בתורה. לא סתם הוא שולח לו עכשיו את העגלות. הראש בתורה. ברגע שהראש בתורה יש גאולה. כל הגאולה היא תלויה בלימוד התורה. יעקב אבינו, כשהוא יורד למצרים עם העגלות, רבותינו אמרו, הוריד אותו למצרים, עצי שיטים, ארזים, שנטע אותם אברהם אבינו. נטע אותם אברהם אבינו כי ראו למרחוק. שהבנים ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, במצרים. ומשם כשהם יצאו ממצרים הם צריכים לקחת איתם עצים בשביל לבנות את המשכן. מעכשיו אברהם אבינו שהיה בבאר שבע, שמה הוא נוטע את העצים הללו, וכל יום היה הולך ומתפלל, הוא מוריד דמעות, מהדמעות האלה ישקו הערזים האלה, העצים. וכן יצחק הולך אצל העצים האלה, מתפלל ומוריד דמעות. וכן יעקב, כשיעקב אבינו עכשיו יורד לגושן, לארץ מצרים, עוקר את הארזים האלה ומוריד אותם לגושן ונוטע אותם שם, ואומר לבנים שלו, תראו הארזים האלה, כשיצאו בינינו ממצרים לקחת אותם איתם, ואתם תבואו כל יום, תורידו דמעות, תתפללו. זה הכנה לגאולה. מראים איך שהם היו רואים כל מה שקורה משך הגלות. ולפני, הלא שורש הגלות זה שורש הגאולה. הגרעין עובד אחרי שהוא נרכב. הארץ הייתה תוהו ובוהו לפני שהיה אור. ככה זה הולך. אין האור נגלה מתוך החושך, משם בא האור. זה פלא. לכן ראינו בפרשה שמה, ויגש אליו יהודה. רבותינו אמרו, גישת יהודה זה משיח בן דוד, ויוסף זה משיח בן יוסף. איך אמרנו בהפטרה, ואתה בן אדם קח לך עץ אחד וכתוב עליו ליהודה ולבני ישראל חבריו, ולקח עץ אחד וכתוב עליו ליוסף עץ אפרים בכל בית ישראל חבריו, וקרב אותם אחד אל אחד והיו עץ אחד, והיו לאחדים בידיך, ויהיו לי לעם ואני אהיה להם לאלוהים, ועבדי דוד מלך עליהם, וידעו הגויים כי אני אדוני מקדש ישראל בהיותי מקדשי בתוכם. ועכשיו רואים, הנה השבוע, זה בדיוק 10 בטבת, יום שישי ערב שבת ויחי, זה 10 בטבת. אתם יודעים, בחודש טבת יש 3 תעניות, ששניים מתענים צדיקים ועשירי כל עם ישראל. בח' בטבת, 8 בטבת, תענית נקראת תענית צדיקים. למה? ב8 בטבת תורגמה התורה ליוונית על פי גזירת תלימי מלך יוון. באותו יום היה קשה לישראל כיום שעשו בו את העגל. לא הייתה התורה יכולה להתרגם כל צורכה, והיה צרה גדולה, והיה חושך בעולם 3 ימים.
זה היה ב8 בטבת. ב9 בטבת, תענית צדיקים גם כן, למה מתו בו עזרא הסופר ונחמיה בן חכליה, שהם העלו את ישראל מבבל, והם לימדו את ישראל תורה, פרנסו אותם. מה לא היו בשביל עם ישראל? כשהם נפטרו, חשכו עיניהם של ישראל. הרבה דברים, הם היו פרנסים הטובים ביותר של עם ישראל. עזרא הסופר ונחמיה, והיה הצרה גדולה. הצרה שהכבידה, 10 בטבת. שהיא באה, שמח נבוכדנצר מלך בבל על ירושלים, ושם עליה מצור 3 שנים, עד שהובקעה העיר ב9 לחודש תמוז, מן השנה השלישית לתחילת המצור. כלומר, התחלת הפורענות הייתה ב10 בטבת, ולכן זה דבר לא פשוט. 2.5 היו בבית דין של מעלה. הללו מימינים והללו מסמינים. אלו אומרים, לא יחרב המקדש, יישאר בנוי, אל תילו. ואלו אומרים, לא, אין מה לעשות. צריך להשליך המתו על עצים ואבנים, מסמינים. והם ניצחו. והם ניצחו. הקליפה הצליחה. לכן, זה היה התחלה של הצרה הגדולה. אומר החתם סופר, כל שנה ושנה דנים ב10 בטבת על עם ישראל, אם השנה ייבנה בית המקדש או לא. ולכן יום 10 בטבת, אפילו אם היה חל ולא חל בשבת, 9 באב חל בשבת, דוחים אותו. אם 10 בטבת, אם היה חל בשבת, לא דוחים אותו. למה זה התחלת הפורענות, זה דבר לא פשוט. אבל עכשיו חל ביום שישי, צמים אותו. השנה, 10 בטבת, יהיה כמו שנה שעברה. גם שנה שעברה היה 10 בטבת ביום שישי, גם השנה, 10 בטבת ביום שישי. צמים אותו. וכך יהיה לנו השנה גם פורים משולש. וגם יהיה לנו השנה פסח במוצאי שבת. ול"ג בעומר יהיה ביום שישי. כל זה מרמז שאנחנו צריכים את הגאולה. זה יסודות של הגאולה בעזרת השם. צריך חזק חזק להתאמץ בכל כוחנו, כל לילה, לעשות תיקון חצות, לבכות על הגלות, להתפלל לקדוש ברוך הוא, לא כמו שכינתה מעפרה, שלא תשתכח התורה מישראל, שעם ישראל ישבו, ידעו מה שמושיע את עם ישראל, מה שעוזר לעם ישראל זה רק התורה. רוצים לצאת מכל הצרות, צריך חיילים בתורה, לא בצבא. צריך חיילים של תורה, של יראת שמיים. מי שלומד תורה, הוא העיקר. להרבות חיילים לתורה, זה צריך. לא לסתרה אחרה. אין כוחי ועוצם ידי. אנחנו רואים זה לא תלוי בשום דבר. הכל תלוי ברוחניות. תלוי למעלה מי שאמר והיה העולם, הוא קובע את הכל. לא פה למטה קובעים. לא כוחי ולא עצם ידי. הם לא קובעים שום דבר. ולכן עכשיו 10 בטבת צריך שאדם ביום הזה יעשה צדקה, יצום, יתפלל, יבכה לקדוש ברוך הוא. זה גם ערב שבת, שזה דבר גדול, שאדם עושה צדקה ונותן לתלמידי חכמים לאכול, נותן לעניים שיהיה להם אוכל. רואים את זה בין השמיים, מרחמים על עמו ישראל. תפילה, תשובה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. וזה דבר, לא עיקר התענית. העיקר התשובה בתענית, לא התענית. אם אדם יתענה, זה מה שרוצים ממנו מן השמיים. רוצים מן השמיים שנשנה את המעשים שלנו, שנשתדל על המעשים שלנו. זה מה שרוצים מן השמיים. והנה הפרשה שלנו. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. ויהי ימי יעקב שנחייו 7 שנים ו40 שנה. השבת, השנה, עכשיו השבוע מסיימים כל ספר בראשית. 12 פרשיות. מסיימים אותם, את כל מה שלמדנו.
כל הפרשה, פלא פלאות, 12 פרשיות. אתם יודעים שיש בזה רמז גדול, בשמות הפרשיות. איך חיי האדם, איך אדם צריך לשנות את עצמו. וזה הולך על סדר חיים של האדם. יש לנו בראשית נוח. קודם כל, דבר ראשון, בראשית זה לידת האדם. כשאדם נולד, נוח לו, למה? מפרקים אותו, אמא דואגת לו. לוקחת אותו, מרימה אותו, נותנת לו חלב, נותנת לו לאכול, לשתות, פנקת אותו. זה טוב. איך אמר דוד, המלך? כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. דוד המלך, כמה צרות היה לו, כמה בעיות. הוא אומר, ריבונו של עולם, אני בוטח בך. כל העולם קמים עליי. אני עובר מלחמות. אבל הכל בטחתי רק בך. איך אני בוטח בך? אתה יודע, ריבונו של עולם. כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי, כמו תינוק. הוא כל הזמן בחיק אמו. אמא שלו דואגת לו, נותנת לו לאכול, נותנת לו לשתות. יש לו דאגות? יש לו דאגות מאיפה הוא יביא כסף? מאיפה הוא ייסע באוטובוס? מאיפה הוא יאכל? מאיפה הוא יקנה? הוא יקנה חורשי סבזית? אין לו שום דאגות. אמא שלו הכל מכינה לו. מביאה לו הכל חד פעמי, הכל, מסדרת לו הכל. בקבוקים חד פעמי גם יש כבר. הכל מסדרת לו. מסדרת הכל, אין לו דאגות. אותו דבר אומר דוד המלך, כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. אני לא דואג. אני לא דואג משום דבר, ריבונו של עולם. אני בידיים שלך. אני בידיים של אמא, של אבא. יש מה לדאוג, ביד של השכינה אני. זה בראשית נוח. האדם בראשית רחב. דוד, איך היה? יונק. סומך על אמו, לא דואג מכלום. אחר כך, לך לך. אדם מתחיל ללכת, איפה הולך? בתי כנסיות, אבא לוקח אותו. בתי מדרשות, נהר שלום. תלמוד תורה. מתקדם, יראת שמיים. ואז, בירא. בראשית נוח לך לך, בירא. ואז, מתחיל לראות, לפתוח את העיניים. הולך פה, הולך שם. מתחיל להכיר את העולם. בעיקר, רואה טוב טוב בתורה. בש"ס, בפוסקים. אחר כך, אחרי שרואה את הכל, חיי שרה. אחרי וירא, בראשית, נוח, לך לך, וירא, ואז חיי שרה. מתחתן, לוקח אישה. ואז מה בא? איזה פרשת תולדות. מביא ילדים. אחר כך יוצא לעבוד, להביא טרף לביתו. בדורות הקודמים, היו עד החתונה לומדים, בחתונה אמרו לו, את לעסוק. עכשיו למדת עד עכשיו, מילאת כרסך, עכשיו לא מפחדים עליך, למה התחתנת? עכשיו אתה יכול, קיבלת שורשים חזקים. היום זה סכנה. אי אפשר היום לצאת. היום הוא בא לישיבה, יצא לישיבה ללמוד, בהלוואי שיהיה בן אדם. ובישיבה ייתנו לו משכורת. ומה נעשה? זה ירידת הדורות. אז זה ביצא. אחר כך בישלח. עכשיו כבר מחתן את הילדים, שולח אותם מן הבית, אחר כך בישב. ככה למדנו. עכשיו יושב, שחיתן את הילדים, יושב במנוחה. ברוך השם, אני חיתנתי כל הילדים, עכשיו עד שמגיע מקץ, אוי אוי אוי, מתחיל לדאוג. למה? שהם יעזרים לדבר כיבוד שמו. כמה אדם חי הכי הרבה 120 שנה, קיצור קרב. ואז ניגש מיד, להכין צידה לדרך, לראות מה המצב. בודק כל מעשיו, איך? ואז ויחי. עכשיו מתחיל לחיות חיי העולם הבא. זה החיים הרוחניים. אז זה ויחי יעקב. ויחי יעקב בארץ מצרים. בא להגיד לך, פרשה זו סתומה. למה? קודם כל, הקדוש ברוך הוא מוריד את הנשמה לעולם הזה, לקיים מצוות כמו שלמדנו. לעשות תורה ומצוות. וזה זוכה לך העולם הבא. לכן זה אומר, ויחי יעקב. זה משל הנשמה. התורה, יעקב זה החיים שלו רק בתורה. איפה? בארץ מצרים. ארץ מצרים זה לשון מצר.
היה אדם בעולם הזה, זה עולם מצר. כמה? 17 שנה, 7 פעמים 10. 17 שנה. 7 פעמים 10 זה 70. ימי שנותנו בהם 70 שנה. ככה אדם צריך ללכת כמו יעקב אבינו. איזה חיים. איזה שמחת חיים. איזה חיים של תורה. חיים הכי טובים לאדם. ויעקב אשתם יושב אוהלים, יושב ולומד תורה. ככה יכול להתגבר על כל המהפכות שיש, על כל הצרות שיש. רק התורה. זה, ולכן, הפרשה הזאת סתומה, איך אדם יכול לחיות? רבותינו אמרו, רש"י אומר, פרשה זו סתומה מכל הפרשיות. מה פירוש? מה זה סתומה? אתם יודעים, כל פרשה חייב להיות רווח בין פרשה לפרשה של 9 אותיות. חייב להיות 9 אותיות רווח. פרשת ויחי היא מחוברת. נסתיים פרשת ויגש, מיד, בלי רווח, מתחיל פרשת ויחי. למה? אומר רש"י כותב, כי נסתמו עיניהם של ישראל מחמת השעבוד. איך? וכי עכשיו התחיל השעבוד. כיוון שנפטר יעקב, כתוב, נסתמו עיניהם וליבם של ישראל מצרת השעבוד. התחילו מצרים לשעבדם. לכן היא סתומה. והשאלה נשאלת, אבל אתם יודעים איזה שעבוד? הרי כשמת יעקב עדיין לא היה שעבוד. אחרי כתוב וימות יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא, רק אחר כך התחיל שעבוד מצרים. אז מה זה שעבוד? איזה שעבוד? אלא שימו לב, אומרים רבותינו, זה לא שעבוד גשמי, זה התחיל שעבוד רוחני. המצרים, הם ידעו שאי אפשר להתגבר על עם ישראל בשום אופן. כל זמן שהם דבקים ברוחניות, בתורה, אי אפשר עליהם. הם התחילו שם להכניס רוח של השכלה, כל מיני תאוות וחוכמות, כל מיני השכלה. בעם ישראל, אתה יודע, ככה זה, יש יצר הרע. מתחילים לרדת. לא הרגישו שהנפש שלהם משתעבדת. זה עיקר הגלות. זה עיקר הגלות. עיקר הגלות שעכשיו גם כן, מה עושים? יש אייפון, יש מכשירים טמאים, יש בילויים, מכניסים את הבן אדם לצרות גדולות. את הילדים, את צעירים, את האישה, הבית, חס ושלום. הוא לא מבין כמה הצרה היא גדולה. שזה הצרה הכי גדולה. זה השעבוד הרוחני. הם יודעים את העבודה. זה העבודה. העבודה לקחת את הנפש, שעבד אותה לסטרה אחרה. יעקב ידע שעיקר החיים זה תורה. לקח את העולם הבא. לא, יעקב ועשיו חילקו את העולמות. יעקב לקח עולם הבא, עשיו לקח עולם הזה. אז זה כתוב, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. לפי ההסכם עם עשיו, אין לו חלק. אלא כתוב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם לא בריתי שזה התורה, שלומדים יומם ולילה, אין, לא יכול לרמות העולם. אז זה, יעקב אבינו אומר, תשמע, אנחנו לומדים תורה. אתה עובד, אתה יש לך קיום. כשהוא נותן את התורה, אתה תתענן שאנחנו נקבל את התורה. בלי זה אין קיום לעולם. מה שווה אתה יש לך עולם הזה? זה מה יעזור לך העולם הזה? בלי תורה אין עולם. אתה רוצה שיתקיים העולם? תן לנו ללמוד תורה. עכשיו תן ללמוד תורה. בן אדם צריך לחיות. צריך שיהיה לו כסף, להתפרנס. צריך פרנסה, צריך בית, צריך ילדים. אין, בלי זה אין. לכן זה חובה. זה כמו מציל, מוצא מציאה, זוכה מזוטו של ים. זה שלו. כל העולם זה מציאה מזוטו של ים. מה נעשה? מה יעשה? לכן, עם ישראל יצא בארץ גושן. דרך רמז אמרו גושן, זה ראשי תיבות. גמרא, שולחן ערוך, נח. צריך כל זה, זה עם ישראל. ואז יש להם
לא אמרו רבותינו? מה זה לימוד התורה? מי שרוצה, איך אמרו, רוצה לחיות, ימות. כלומר, ימית עצמו בעולה של תורה. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. באמת, אי אפשר לחיות גם עולם הזה, גם עולם הבא. אדם צריך רק לקחת מה שהוא צריך לחיות. אבל אם הוא הולך אחר התאוות והמותרות, זה מוציא אותו מהתורה. ואי אפשר. צריך באמת, זה הדרך. מי שממית עצמו בעולה של תורה. דרכיה דרכי נועם. לכל נתיבותיה שלום. לפעמים אפילו מחללים שבת מסכנת נפשות. זה מה שאדם עושה בתורה, מי שממית עצמו. מה פירוש ממית עצמו? לא באמת ימות. אלא הכוונה היא לא עיקר המטרה שלו זה הביזנס. בעיקר המטרה שלו זה הכסף. שום דבר זה לא. זה יעשה, מי שרוצה לחיות יעשה עצמו כמו מת בטל מן העולם. זה לא מעניין אותו, הדברים האחרים. איך היה בא אצל החפץ חיים איזה סוחר אחד. אמר לו החפץ חיים שילמד, אם אתה רוצה לזכות לחיי העולם הבא, תלמד לכל הפחות 2-3 שעות. אומר לו, איך אני יכול, אני סוחר? אומר, מה יש? כל בוקר 2.5 שעות, תחשוב שאתה מת. אין מה לעשות. להעמיד עצמו בעולה של תורה. אם היה אדם מת, יגידו לו, מה זה בוא לעבודה, למסחר? טוב. יום אחד בא איזה סוחר אחד גדול, רוצה לקנות נושא חולה. היה החנות שלו סגולה, והוא יש לו סחורה יפה. רוצה לקנות ממנו. לא מצא אותו, הלך לבית. שאתה אומרת לו, מה, הוא לא בעבודה? ואתה לא. אולי הוא בבית הכנסת לומד. דופקת, רואה אותו מהחלון, לא עונה. לומד! לא עונה, מה חביבי? בסוף, אחרי 2.5 בא. אומרת לו, אתה יודע כמה כסף הפסדת היום? הוא הלך כאן הסחורה, מקום אחר. אומר לה, את לא יודעת, תחשבי שהוא לא בעולם הזה. אין מה לעשות. אני רוצה לזכות, העיקר החיים של הבן אדם זה החיים הרוחניים. הוא אומר, זה החפץ חיים אמר לי. אדם כי ימות ויאמר. אין אדם לומד את התורה, אין השם ממית עצמו עליה, בלי זה אדם לא יכול לזכות לתורה. ככה, זה לימד אותנו יעקב אבינו. איך לקנות את התורה, פלא פלאות. וזה אמת לאמיתה. זה צריך חזק. ואז, עכשיו, רואים איך שיעקב אבינו. אומר לו ליוסף, תביא את הילדים שלך, בוא אליי, אביך מבקש תבוא, רוצה לברך אותך, תפנם אותו. ואז וירא, כשבא יוסף, והתחזק ישראל, וישב על המיטה, ישב. למה? כי יוסף לקח ממנו מכל יום, נתן לו כוח, ואז ישב, ודיבר איתו, כל מה שהוא רוצה לדבר איתו. אמר לו, וירא ישראל את בני יוסף. אומר בוא, מי אלה? מתפלא. אומר אלה לא רואים כל כך לברכה. למה אני רואה יצא מהם ילדים, רואה להם מרחוק. יוצא מהם ילדים לא טובים. אבא, אתה רואה ככה נכון, אבל גם בניי הם. בניי, בני יוסף בהתחלה, ירבעם בן נבט, יהוא בן נמשי. אומר לו, אבא, בניי, יהושע בן נון יוצא מהם. אבל אם ככה, יש ביניהם תורה, אתה צודק. יש דברים טובים, קחם נא אליי, ויברכם. הוא אומר לו, אבא, אתה יודע, בניי הם, אשר נתן לי אלוהים בזה. אור החיים הקדוש אומר דבר פלא. הלוא, יוסף הצדיק הוא עצמו, כמו אבא, כמו יעקב אבינו הביא 12 שבטים, גם יוסף הצדיק היה צריך להביא 12 שבטים. אבל איך כתוב, ויפוזו זרועי ידיו. יצאו 10 טיפים מהצבעות. איזה 10 איבד אותם. נשאר לו 2. מי לקח את 10 האלה? בנימין. היה לו 10 בנים. קרא אותם על שם יוסף. פלא פלאות. אבל אמר לו, אבא, בניי 2. שנתן לי אלוהים בזה. בזה זה 12. הקדוש ברוך הוא נתן לי רק מה-12, רק 2. וזה מה שיש לי. אמר לו,
אומר לו יעקב אבינו, ראה אופניך לא פיללתי, והנה הראה אותי אלוהים גם את זרעך. אני חשבתי, הלכת למצרים, יודע מה נהיה איתך, אבל עכשיו שאני רואה עליך אור, קדושה, פנים מאירות, אשראי שזכיתי לזה. ואם תגיד, זה שתה כושר עקרין, הנה אני רואה את הילדים שלך, בוודאי, בוודאי, שזכיתי, שאני רואה את הפנים שלך הקדושות, ועכשיו תביא לי את הילדים, קחם נא אליי ואברכם. ואז וישתח ישראל את ימינו, ויש את הראש אפרים, והוא הצעיר. פלא פלאות. דבר ראשון, מברך אותם. תכף נדבר למה שם על ראש אפרים. אבל מה הוא מברך אותם? המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים, ויקרא בהם שמי ושם אבותיי, וידגו לרוב בקרב הארץ. אומר, ויקרא בהם שמי, קודם, חג השם אבותיי. קודם כל, המלאך הגואל אותי מכל רע. אתם יודעים, אני אומר, אתה יודע, ראובן בכורי, אתה כוחי וראשית עוני. אתה יודע, מעולם לא ראה קרי יעקב אבינו. לא פגמתי בעוד ברית קודש. אז זה מלאך השם צבאות. ולכן המלאך שגאל אותי מכל רע. כשהייתי בבית אל, באו המלאכים יקנאו בי. ורצו לחמם אותי לעבירה כשהייתי ישן. בא הקדוש ברוך הוא נקרא פה מלאך, ושם עליי, הציל אותי מהם, כי אני כל הזמן נשמרתי. יברך את הנערים האלה, הצדיקים, הבנים שלך, שהם, אני רואה אותם שכינה על פניהם, צדיקים. יברך את הנערים, ותדע לך, הם יקרא בהם שמי בשם אבותיי. מה זה שמי בשם אבותיי? אתם יודעים, הבן איש חי אומר, 3 תפקידים מרכזיים יש לכל יהודי. דבר ראשון, תורה. דבר שני, מצוות. ודבר שלישי, הכל לעשות בשמחה. אם זה לא בשמחה, זה לא הולך. אברהם, זה רמז. שמי? בשם אבותיי אברהם ויצחק. נלך קודם לאברהם. אברהם זה מצוות. למה מצוות עשה? אברהם גמר זה שעשו את המצוות משהו לא רגיל. יצחק זה הברכה השנייה. כל השומע יצחק לי. כל מצווה שעושים, לעשות אותה עיקר בחשק, בשמחה, באהבה. יעקב, שמי? זה ישראל, זה הראש. השם קנני ראשית דרכו. ניתן התורה ב40 יום. לי, כמספר לי. פלא פלאות. התורה קודמת לכל. למה הקדים יחסת? למה הטעם? איך יעקב אומר? הקדים את שמו? יקרא בהם שמי? בשם אבותיי. אומר, תדע לך. אני צריך קודם להזכיר את האבות. לא. כוונת רבותינו, אומר החתם סופר. יקרא בהם שמי. קודם כל, המעלה הכי גדולה, קודם כל להיות תמיד חכם. קודם כל לברך את הילד שיהיה תמיד חכם. זה דבר ראשון. יראת שמיים, בעל מעשים טובים. אחר כך, תברך אותו, שיהיה לו פרנסה, שיהיה לו ישועה. לא, קודם כל תורה. למה מי שמברך את הבן שלו בתורה, הוא מראה את אהבתו לתורה. מראה שהעיקר זה התורה. אבל מי שלא מברך את הבנים שלו בהתחלה, שיזכה תורה, הוא אומר לו, תהיה עשיר, שיהיה לך פרנסה טובה, יא בני, אני אוהב אותך. קודם כל תורה. איך אנחנו אומרים בתפילה? תחונן אדם דעת, שבינו אבינו, סלח לנו, אחר כך רפאנו, אחר כך תן, אבל קודם כל רוחניות. קודם כל. הלוא, כשאדם עובד את השם, הכל יבוא לו. אדם שהולך בדרך התורה, התורה קודמת לכל, אחר כך אברהם ויצחק. אחר כך השאר. קודם כל, זה העיקר הגדול, זה מי שלומד תורה.
ומה אומר לו? וידגו לרוב בקרב הארץ, שלא ישלוט בהם עינה בישה, בנים כדגים שבים. זה גם כסימן גדול מסר לאומרים רבותינו. מה זה בנים כדגים שבים? שמעתי פירוש נחמד. כל עוף או בהמה, צאן, בקר, עופות טהורים, הכל טוב. נולדים בסימני טהרה. עדיין זה לא בטוח שאפשר, שהם כל הזמן בטהרה אפשר לאכול אותם. למה? יכול להיות נבלה, טרפה. אבל דגים, אם נולדים בסימני טהרה, אין להם טרפות, נבלות. הסיפתן זוהי שחיטתן. כל הזמן הם בטהרה. לכן הוא אומר, בנים, כדגים שבים. רגע, שההורים שומרים על הטהרה, על הקדושה, אז הבנים, כמה שנולד בסימן טהרה, אני חייב מה לדאוג. הם ישבו ללמוד תורה. הם כמו דגים, כל ימיהם בכשרות. עכשיו, בא יעקב אבינו, מברך את הילדים. אבל הוא שם את הראש שלו על ראש, את הימין על ראש אפרים, ואת השמאל על ראש מנשה. מה יבוא? יוסף רוצה להוציא את היד שלו, לשים, הוא אבא, זה הבכור, מנשה. וימאן אביו. והוא אומר, ידעתי בני ידעתי. גם הוא יגדל. וגם הוא יהיה לעם, ואולם אחיו הקטון, יגדל ממנו וזרעו יהיה מנו הגויים. אתה יודע מה שכתוב במדרש? ידעתי בני ידעתי. מה אתה עושה? ידע, דעת תלתי דעלמא. אתה מבקש לדחותה? היד שלי דחתה שליש העולם. אתה מבקש להזיז לי את היד? מה אתה חושב, אני לא יודע מה אני עושה? מה זה דחתה שליש העולם? הלוא יעקב אבינו התאבק עם המלאך, עם הסמ"ם, שרו של עשיו, נאבק איתו בכוח. הוא היה מחזיק שליש העולם אצלו. ואני דחיתי אותו, הצלחתי אותו. אתה רוצה להזיז לי את היד? מה הרמז בזה? יש בזה סוד גדול. אומר לו, אתה יודע, אני לקחתי את הבכורה בכוח מה? בגלל בכורה זה לא גשמי, שאדם, הוא נולד ראשון, עשיו, נכון, אבל זה לא, הוא גשמי, הוא שייך לעולם הזה. עיקר מי שנולד בתורה, ביראת שמיים, במידות טובות, זה העיקר, יראת השם. ולכן לקחתי את הבכורה. מה הוא יעשה בבכורה? לכן נתנו לי אותה מן השמיים. אותו דבר, ראיתי אותך יוסף, יש כמוך. הבכורה לקחתי מראובן, אפילו ראובן אין כמותו, אבל נתתי ליוסף כי בן זקונים הוא לו. מה אומרים המתרגם אונקלוס? בחכים הוא לה. לקחת בכורה גם כן ממנשה, כן, יש דבר שלישי, לקחת בכורה מנשה, נתתי אותה לאפרים שהוא הצעיר. יוסף חזר, כי זה לא שם לב, שם את ימינו על ראש אפרים. אומר לו, לא, ידעתי בני ידעתי. זה נכון, זה הבכור מלידה, מנשה. אבל אפרים, אני אומר לך, איך התאבקתי שליש העולם היה ביד, תליתי דעת מה? דחיתי, בגלל הבכורה שלי. נתן לך גם בכורה, שנותן לאפרים. הוא אומר, וירא המלאך כי לא יכול לו, בשום אופן. והמלאך הודה לו, אומר, אתה צודק. אז זה שאומר לו, ידע דדחת, אומר גם אותו דבר. תדע לפי אפרים, הוא, נכון שמנשה מנהל של הבית שלי, נכון שמנשה הוא הבכור, נכון שעבודה בבית המקדש זה בבכורות, תכף נראה. אבל דבר ראשון זה התורה. אפרים כל היום עוסק בתורה, יומם ולילה לא ימוש, הוא העיקר. קודם כל צריכים כל העולם לדעת, בך יברך ישראל.
שמחה אלוהים כפיים רכיב נשה. כלומר, אומר לו, יעקב אבינו, נכון שאפרים צעיר, אבל בזכות תורתו הוא מעמיד את העולם. אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים בארץ לא שמתי. לכן זה, יעקב אבינו רואה למרחוק, אומר, זה מעמיד את העולם. אפרים ממנו בא משיח, הוא מעמיד את העולם, חביבי. וזה, רואים למרחוק, הצדיקים, הם רואים למרחוק. אנחנו, מה סיפרתי לכם כמה פעמים, שהיינו הולכים אצל רבי מאיר אבוחצירא, בנו של בבא סאלי, אחיו של הגדול של רבי ברוך, בבא מאיר, קודש קדשים, אבל הוא עין בעין, תראה מה זה רואה למרחוק. באו איזה משפחה מלונדון, חטפו להם את הילד שלהם, אמרו להם תלך לרבי מאיר באשדוד. נכנסו אליו, לקח נייר, הוא אף פעם לא היה בלונדון, מצייר להם את השכונה, מראה להם בית פילוני, איפה נמצא הילד שלהם, תעלו לפה, ופה בבית הזה למעלה הוא נמצא, אני רואה אותו, כבוד הרב אתה, אמרתי לכם, ישר התקשרו משם משפחת למשטרה של לונדון, עלו לשם, תדמתם מוצאים אותו שם, קשור. רבי ברוך רוזנבלום, פן מפיק מרגליות, אז הוא אומר, אני הייתי גר באשדוד ואני ראיתי את זה במו עיניי. ככה הוא מספר. אז הוא אומר, שהוא על זה נתן רמז. אומר, הלוא התינוק, במעימו, נלמדים אותו כל התורה. תינוק במעימו, לומד כל התורה כולה. ויש מלאך מלמד אותו, ונר דלוק מעל ראשו. כשיוצא, המלאך נותן לו איזה מכה, ושוכח. אבל הנר, מה נהיה עם הנר? אומר, הנר עמום. אם הוא לומד תורה, הנר מתחיל לדלוק, והוא רואה בו מסוף העולם ועד סופו. ומזה ראה רבי מאיר, שכל כולו היה בתורה, הנר הזה העיר לו. זה פלא פלאות. נראה לכם, ככה זה גדולי העולם. יעקב אבינו רואה למרחוק. אגיד לכם עוד דבר אחד, מה זה רואה למרחוק? חפץ חיים. משהו לא רגיל. תשמעו. היה בארצות הברית תאונת דרכים, זה סיפור שהיה, אני לא סתם מספר לכם סיפורי סבתא. תאונת דרכים קריטית. כלומר, איזה בחור אחד צעיר נפצע בתאונת דרכים קשה מאוד. בבית חולים רצו לאתר את המשפחה, יתרו את אחותו. אומרים לה, תשמעי, המצב 24 קריטי. יש בכל בית חולים בארצות הברית, יש שם רב, יש כומר, נוצרים, יש מוסלם, יש. קראו לרב, אומרים לו, זה, אין מה לעשות איתו, אין, לא יכול לחיות 24 שעות. אין, צריך לדעת, להגיד למשפחה. הוא רואה הרב שאחותו מיילדת בבחירות. אומר לה, תגידי לי, תספרי לי. אומר, מה זה אח צעיר וזה, אבא שלי, מה זה סומך עליו על הכל? יש לי אבא זקן. איך אני אגיד לו? זה בן יחיד. מה אני אגיד לו? יש עוד בנות, אבל מה אני אגיד לאבא? אומר, אני אלך אליו. הלך, נסע לאבא. מספר לו כך וכך וכך, לאט לאט. תבוא תראה, אומר, אני בא. בא לבית חולים. רואה את הבן. אומר לרב ולבת שלו, תדאגו, כשהוא יהיה בריא, אני אעשה איתו סעודה. הוא אומר הרב, כנראה הבן אדם לא נפל לו האסימון, כמו שאומרים. הוא לא מבין מה החומרה שהרופאים אומרים, אין מזה לצאת. אין לצאת מזה. הראש מרוסק, הלב, הזה, וואו. זה תאונת דרכים מחרידה. אין מה לעשות עם זה. אבא אומר, תקחו אותי לבית. לא יכול להיחשר פה. עכשיו תקחו אותי לבית. אבל מסבירים לו, באו הרופאים, מסבירים לו.
הוא אומר, בסדר, תקחו אותי לבית. הרב לוקח אותו לבית. אומר לו, מה אתה מבלבל במוח? אומר לו, מאיפה יש לך את הביטחון הזה? אומר, אני הייתי ברדין, תלמיד של החפץ חיים, לא למדתי אצלו בישיבה, הייתי בעל בית. כשהחפץ חיים חיבר את המשנה ברורה, הוא רצה שבעלי בתים ילמדו בזה, לפני שהוא הוציא את זה לאור העולם, שכולם ילמדו. הוא לקח כמה בעלי בתים, ואני הייתי מתוכם. אמר, תלמדו את המשנה ברורה. תראו אם אתם מבינים את מרן ואת המשנה ברורה, שזה יתאים לכל העולם. הוא אומר, ואני הייתי מהחבורה הזאת שלמדנו, לבדוק אם הספר מתאים. ואני בסוף נהייתי מגיד שיעור של זה. ואני בעל בית. ונהייתי מגיד שיעור. וכל כך היה שומע את זה החפץ חיים, וכל כך שמח. הוא רואה שהספר מצליח. וזה מתאים לבעלי בתים. והוא ראה איך שנותן שיעור. הוא אומר לו, אני מברך אותך. שאתה תאריך ימים, ואף ילד שלך לא ימות בחייך. מה אתה? אומר לי, הוא מת. אין! חפץ חיים? אמר לי שהוא יחיה. כך היה, אחרי שבועיים, הילד חזר לבית בריא ושלם. מה שכל הרופאים לא מאמינים. חפץ חיים לא סתם בלך אותו, שאף אחד לא ימות בחייו. רואה למרחוק. רואה את הכל לסרט. ואומר לו, לא ימות בחייך. אתה תדע לך, אל תיבהל. הכל בסדר? כל דבר על מקומו בשלום. אל תפחד. לא ימות בחייך. נו, איפה אנחנו? איפה? זה לא פלא? זה פלא פלאות. אז היום אומר רב שבדרון, אני יותר מתפעל מהאמונה של הבעל הבית. איך הוא מאמין? בכל מילה של החפץ חיים, בטח שהוא מאמין. הוא הכיר מה זה החפץ חיים. כל מילה של החפץ חיים זה קודש קדשים. אלה אנשים שרואים למרחוק. היה מלחמת יום הכיפורים. אתם יודעים, אני גדלתי פה. מלחמת יום הכיפורים היה הרב שרבי משהו אחר. ביום הכיפורים הזה היה כולו אש. לא אפשר, אף פעם לא ראית אותו כזה. אחרי צהריים הוא נח. רגשת עליו רגיעות. הוא אומר, עם ישראל ינצח את העסק. אחר כך אני ראיתי את רבי יוסף וולטוך. הוא אומר, אני ראיתי הרב שרעבי, איך שהוא עומד באמצע אוויר העולם, וידעתי ברגע שאני רואה אותו. ביום כיפור הוא אומר, ראיתי אותו. אני בתל אביב, אבל ראיתי אותו באמצע אוויר העולם. וכל השטחים עוברים לפניו. כשאני ראיתי את זה, ידעתי שעם ישראל ינצח. שלא ניפול ביד האויב. וכך היה. איך הבן איש חי ראה? ותפקום יום אחד, ומתו כל הצאן, על זה התפלל יעקב אבינו. ואז, מה אני רוצה להגיד לכם? שהיו באים לפה, אחרי המלחמה היה נעדרים, בעיות גדולות. הייתי רואה, פה, בחצר הזאת. היו באים, הרב שרעבי אומר, הבן שלך יבוא ביום שלישי הבא. הבן שלך יבוא עוד יומיים. הבן שלך יבוא עוד שבועיים. עכשיו אתה יודע, אנחנו רואים את זה בעיניים שלנו. זה לא סיפורי סבתא. בלי כלום. רק הייתה נכנסת אישה, אומר לה. מי שהיה אומר לה, השם מרחם, כשמה שהוא נפטר. היו רואים למרחוק. אתה לא יכול להגיד שום דבר אחר. עוד דבר קטן נספר לכם. על הגאון מווילנה. זה מעשה מדהים מאוד. גאון מווילנה, היה לו בשכונתו אחד סגי נאור. ומאוד מאוד רצה להתחתן. מה שעשה לא הלך לו. סגי נאור הזה והיה לו הרבה כסף. יום אחד הוא בא לגאון מווילנה בוכה. הוא אומר, מה הייתי? אני רוצה ילדים, רוצה להתחתן, רוצה להקים משפחה. מני, יש לי עצה בשבילך. שאתה תתחתן, תביא ילדים.
אומר לו, מה העצה? אומר לו, אתה עשיר, נכון? יש לך כסף. כל הכסף שלך תתרום לישיבת וילנה. שום דבר לא תשאיר לך. ברגע שאתה עשה את זה. אני אומר לך שאתה תתחתן. אומר, מה, גם יהיה עני? אומר, עד שאל שאלות. אמרתי לך מה לעשות. בלי שום דבר, יודע מה זה הגאון מווילנה? כל הכסף שלו הלך באותו יום. לישיבת וילנה נתן כל כספו. לא השאיר כלום. שום דבר. אחרי חודשיים, באה בחורה, רוצה להתחתן איתו. מי מסדר את הקידושין? גאון מווילנה. בא לסדר לו את הקידושין, לא זכות. הולך איתו לקידושין. כל העולם בא שם. כל וילנה בא. רואים, מה זה? כמו אמר הרב. עכשיו חסר כסף? כל העולם יזרוק עליו כסף. טוב. באמצע הדרך לחופה. עוצר הגאון מווילנה. התחיל לבכות. אומר ריבונו של עולם. היה לו כתוב, אסור לאדם לקדש את האישה. עד שיראנה. אני מבקש לך ריבונו של עולם. תן לו עיניים לראות. איך הוא יקדש אותה? תן לו עיניים! ככה היה. נפתח לו העיניים, ואז הוא עשה קידושין, ראה את הבחורה, ואז עשה קידושין, ואז הייתה שמחה שאין כמותה. מה אומר הרב? הוא יודע. הוא יודע. הרב רואה למרחוק. ינקל אבינו. אומר לו, בך יברך ישראל לאמור. ישימך אלוהים. כאפרים וכמנשה. פלא פלאות. פלא פלאות. דבר קשה. מנשה היה הבכור. אומר לו, העבודה הייתה בבכורות. אתה יודע מה זה עבודת בית המקדש? מי מופקד על כל הבית יוסף, בכל הבית של יוסף? מוציא, מביא, מכניס. גם אצל יעקב אבינו. בא יעקב ואומר לו, לא, נכון, הוא מופקד, הוא עוזר לנו, הכל טוב. אבל מי לומד איתי תורה? מי שוקד יומם בלילה? זה אפרים. תדע לך, העבודה הזאת של לימוד התורה, עוסק יומם בלילה בתורה, יותר טובה ממי שעובד עבודת הקורבנות, מקריב קורבנות. אפרים עוסק בתורה כל היום, מנשה עוסק במצוות, עוסק בקורבנות. לומד תורה יותר חשוב מצורכי ציבור, יותר חשוב ממי שעוסק בקורבנות. איך אמרו רבותינו? יקרה היא מפנינים. יותר מכהן גדול שנכנס פניהם פנים. למה? הייתי אומר, יקרה מפנינים, בפשוטו. התורה יקרה יותר מהעלומים הכי חשובים. למה? אומר, זה שכל? זה יש השוואה? זה דבר רוחני, אני מדבר איתך. התורה תגיד ככה, יקרה היא מפנינים, יותר מכהן. זה לא שייך להגיד יקרה מפנינים. זה לא השוואה. מה זה השוואה? איזה השוואה הזאת? זה הבל אבנים. מה זה פנינים? הבל וריק. מה זה שווה פנינים? מילה אחת בתורה שווה כל העולם. אז מה אתה מדמה? פנינים? הבל. לתורה? ודאי לא ככה פירוש. קרא מפנים יותר מכהן גדול שנכנס לפנים ולפנים. תראו לכם כהן גדול? בא להיכנס ביום הכיפורים במקום קודש הקודשים. אתה בא ואומר לו, תברך אותי. הברכה של מי יותר טובה? של חכם עובדיה או של הכהן גדול? חכם עובדיה. רב שרעבי, שכל היום לפסיק גרסה מפומה, שכל היום למתורה זה יקרה מפנינים. התורה הזאת של אפרים יותר ממי אתה מבין? זה איך היה כתוב רבי שמעון בר יוחאי אומר בזוהר, מי שאוחז בתורה אוחז בקדוש ברוך הוא. עבודת הקורבנות איפה נעשים? בחצר בית המקדש. המנורה הקטורת נעשים באולם, אבל קודש קודשים זה לפני ולפנים. יש בו את הארון, יש בו את הרוחות שמה, זה העיקר.
קורבנות והכל זה בחוץ. מה בפנים? זה התורה. מה זה אפרים? ראית? אפרים ומנשה, כי ראובן ושמעון היו לי. הם, למה דווקא אותם? הם היו במקום הטינופת הכי גדולה בעולם. מקום המטונף ביותר. הקשה ביותר. ערוות הארץ. והם היו בני מלך. וכל טוב שבעולם יש להם. מה עשו בכל? אפרים ומנשה. יודעים שהכל הבל עבדים. לא, מה? ראובן, שמעון, לוי, הם גדלו אצל אבא וסבא. הם גדלו אצל גדולי עולם. הם גדלו בבית של תורה ביראת שמיים. זה חוכמה? מעלה גדולה. אבל אפרים ומנשה, אלה גדלו במקום הכי קשה בעולם. הכי קשה בעולם. לכן אומר, בך יברך ישראל. את הבנות מברכים, שכשמורים לברך אותך כמו שרה, רבקה, רחל ולאה ואביגיל, בת אביחיל, טוב יאללה. אבל את הבנים לא אומרים, הקדוש ברוך הוא יברך אותך כמו אברהם, יצחק, לא, לא. ישמך אלוהים כאפרים וכמנשה. איך עמדו בניסיונות הכי קשים, והם ידעו, היה להם מצבים קשים. ולא רק זה. אתה יודע, אפרים, יעקב אבינו שם אותו לפני מנשה. יכול להיות לו, מה זה גאווה? לא התגאה. מנשה יכול לקנות מאפרים, הוא אומר, מה קורה פה? מה איתי? בשום קנאה. לא היה ביניהם לא גאווה ולא קנאה. לא בזה גאווה ולא בזה אמר. ישמך אלוהים כאפרים וכמנשה. מאפי גאווה, מאפי קנאה. לדעת שהכל זה ממנו יתברך. כל זה הולך מהקדוש ברוך הוא. זה פלא פלאות. איזה פלא. איזה פלא. וזה לדעת שהעיקר הגדול זה מי שעוסק בתורה. זה העיקר הגדול. אומר להם, אומר לו ליעקב, תדע לך, הקדוש ברוך הוא יהיה איתכם. ברגע שאתם עוסקים בתורה, שאתם הולכים בדרך השם, כל ימיכם הקדוש ברוך הוא איתכם. אתם אחוזים בחיים, בחיים הנצחיים. שום דבר לא יזיז אתכם. ברגע שאתם עוסקים בזה. אתם יודעים, כולכם שמעתם, היה טייס, קראו לו דניאל עשור, נכון? שמעתם עליו. הוא, אחרי שסיים, בן אדם הזה, סיים את השירות הצבאי שלו, החליט שהוא יורד לארצות הברית. ושם הוא יצליח. באמת הצליח. ואז הוציא תעודת טייס נוספת, ועבד כמדריך טייס בבית ספר לטיסה. הרוויח משכורת באותו זמן, אני מדבר איתכם, $30,000. וגם היה לו מטוס פרטי, והתחיל לגדול. בעוונות הרבים דרדור, יורדים, לקח אישה נוצריה, בשם קרין, והתקרב לנוצרית הקתולית, הסתובב בחברת כומרים, הבטיחו לו עתיד בכנסייה, מחק מעליו כל סממן יהודי. לא נותר לו בכלל קשר ליהדות. רק אמא שלו כל הזמן מורידה עליו דמעות. על הבן שלה. פעם אחת, טס במטוס שלו הפרטי, נקרא רבי דניאל הזה, סערה משהו, ביקש מכשיר קשר אישור לנחיתת חירום. התשובה הייתה שלילית, אין מנחת מטוסים בסביבה. לחזור חזרה, בלתי אפשרי, למה? רוח סערה, האפשרות היחידה להמשיך הלאה. הוא ממשיך מעל האוקיינוס האטלנטי, בדרך למיימי. אחר זמן, עוד פעם הוא אומר, רבותיי, אין מספיק דלק. אני צריך נחיתת חירום. אמרו לו, שום אפשרות אין לנחות בסביבה. עליו לחזור חזרה. אבל יש רוח סערה, אין לי דלק. בשלב מסוים,
שני המנועים דמימו. אומרים לו, שואל אותו המנהל של הפיקוח, מאיפה אתה? אומר, אני מישראל. אתה יהודי? אומר לו דניאל, כן. זה מה אתה לא מתפלל? טיפש. תתפלל. אתה נמצא במצב או חיים או מוות. תתפלל. אין שום מנחת מטוסים. אומר, תכוון אותי לאיזה מנחת. אולי אני אצליח להגיע בדאייה. אומר, יש מנחת נטוש של מטוסים מזמן. איך אתה תוכל לאבד גובה? אומר, אנחנו מציעים לך, תצעק לקדוש ברוך הוא ותנחת או בים. אומר, אם נחת בים, כל הקרישים שם יאכלו אותו על המקום, בפחד נוראי, בקרח. וגם, איך הוא יעשה? המטוס המשיך לאבד גובה, אז הוא צועק, ריבונו של עולם, אני יודע פסוק, שמע ישראל, וצועק, השם אלוקינו, השם אחד. אחר המצעיקה הזאת, בדיוק המטוס שלו, נפגש בקרקע, חבטה עצומה. לא הייתה לו ראות, לא רואה כלום. ואין, הוא לא יודע, נסע המטוס על הקרקע, והוא לוחץ על המעצורים. אומר, זה היה מסלול נטישה נטוש מ-1974. נטוש. אומר, עכשיו הוא צעק, שמה ישראל? הוא לא, עכשיו לא צעק על היוד שין ואב, השם הצילנו. אומר, עכשיו אני יודע שצעקתי לבורא עולם, אף אחד לא מאמין. איך שירדתי על הקרקע, מנחת נטוסים נטוש, איך הגשבוכו יביא אותי לזה? רצו להציל אותי מהשמיים. ואני יודע שרק זה הקדוש ברוך הוא. יש מנהיג אחד לעולם, עזב את כל השקר, עזב את אשתו הנוצריה, נתן לה מה שהיא רוצה, הלך לדרך התורה. היום הוא הרב דניאל עשור. ראית? זכה. תראה, שאדם הולך בדרך השם, שמציל אותו. אספר לכם עוד דבר אחד, מה שהיה זה דבר שהיה. אני לא ראיתי את זה, אבל אני יודע שזה היה. אפילו שהייתי הרבה אצל רבי יצחק כדורי, אבל לא ראיתי זה. סיפר את זה גד שכטמן, סופר של הידברות. אבל זה היה לפני כמה שנים. הודיעו בתקשורת על טרגדיה נוראה. אומר ששלושה ילדים קטנים, בנים להורים גרושים, שימו לב, נסעו לשבת לאבא שלהם במרכז הארץ, לעשות שם שבת עם אבא שלהם. ולא שבו יותר לאמא שלהם. אמא שלהם היא מתגוררת בקיבוץ בצפון הארץ, והייתה הלוויה קשה מאוד, 3 ילדים קטנים. אמא קברה ביום אחד 3 ילדים, השם הצילנו. אבל לא נגמר בזה, מאז פטירתם, לילה אחרי לילה, היום מגיעים בחלום, נראים בצרות זוועתיות, מחרידות. היו מנסים לומר לאמא משהו, ולא יכולים לדבר. דבר היחיד שהילדים יכלו לעשות, להצביע לה, על איזו תמונה של זקן מאוד, כפוף, בעל זקן ארוך צהוב, ואם מתחננים אליה, תלכי אליו. טוב, כך חוזר חלום יום יום, מבהיל אותה. מתהפכת על המיטה סיוטים. היא לא מאמינה שאדם מת, חושבת כמו חתול. לא יודעת, יש עולם הבא, יש... לא מאמינה בזה. בוקר אחד, לא יכלה לישון, הלכה למכולת, במרכול שבקיבוץ, אמרה לבעלה, הוא אומר, תשמע, אני רואה חלום, כל יום, אף פעם לא היה לי דברים כאלה. ואיש זקן, אני לא יודעת מה זה. אומר, איך הוא נראה איש הזקן? נהלך תמונה?
מספרת לו. אומר לה, תשמעי, מה שנראה לי, זה הרב יצחק כדורי. אין לי תמונה פה, אבל זה נראה לי הרב יצחק כדורי. מה את מפסידה? תסעי אליו, הוא מקובל גדול בירושלים, תסעי אליו, תספרי לו מה קורה איתך. טוב, היא לא הכירה עם הרבנים, לא רצה לנסות, אבל מיד בבוקר, אחרי הסיוטים הגדולים, עוד פעם כמה, אמרת, אני חייבת לנסוע לשם. לראות אם זה הזקן הזה. אמרו לה איפה הבית של הרב כדורי, והיא באה. אומרת להם מקודם, אומרת לה, חיי בחוץ, אני רוצה לראות את התמונה של הרב. וזה בקשה הזאת. טוב, נראה לך, הראו לה, תלפה. ובאמבולנס תקחו אותה. אחרי כמה זמן החזירו אותה. אומרת, אני רוצה להיכנס אל הרב. תשמעו, איך אני אומר לכם? עומדת בפתח של הרב, הרב אומר לה, 3 ילדים שלך שנהרגו, סובלים הרבה. אין מי שיגיד עליהם קדיש. הם לא למדו תורה, לא חינכת אותם בתלמוד תורה. מעולם לא למדו תורה. הם זועקים. הנשמה שלהם זועקת. מה תעשי? תקחי בן אדם שיקרא להם כל יום קדיש וילמד תורה לעילוי נשמתם ויהיה להם טוב. תלכי לאיפה שאת רוצה, תשלמי כסף, שיגידו להם, ככה עשתה. אומרת, אחרי חודש חזרו הילדים, אמא, תודה. מדברים איתה. תגידי לרב כדורי תודה. הצלת אותנו. עכשיו לומדים תורה בשבילנו. אמא, העיקר זה התורה. אמא, העיקר זה הרוחניות. יש עולם הבא. מה זה? זה העולם הזה, זה הבל, אמא. מה זה נתן להם? מה זה? זה אמת. עכשיו, מה קורה איתנו? אנחנו שקועים בעברי העולם. כלומר, אדם לא יודע, כל יום שהוא קם שהעיניים שלו רואות זה ניסים ונפלאות. כל יום שהוא יכול לדבר זה ניסים ונפלאות. זה כל יום אדם מרוויח מיליונים. כל יום עושה איתנו חסד השם יתברך. איך לא נודה לו כל יום? איך לא נשב ללמוד תורה? איך? מה זה? צריך לשים חייתנו ליבו. איך? יעקב אבינו, 12 שבטי יה, והוא מלמד אותם. ואין לו, אתה יודע, זה הבנים שלו 12 שבטים, הוא לוקח את הבנים של יוסף. אומר, אפרים ומנשה כי ראובן ושמעון יהודי. יששכר, חמור גרם, ועובץ בין המשפטיים, וירא מנוחה כי טוב, ואת הארץ כי נעמה. רואה את הכל, אומר, אני בורס בכל. אני לא מפנה אותי איפה אני יושן, לא מפנה אותי מה אוכל. אני רוצה אך ורק תורה. זה רוצה. תראו מה אומר הזוהר, תראו את הזוהר הזה. שנייה אחת שיהיה לנו זכות, שנראה את הזוהר, זה זוהר חזק. אומר רב שמעון בר יוחאי, יששכר חמור גרם רובץ בין המשפטיים. אמר רבי אלעזר, וכי יששכר חמור יקרה? יפה להגיד לו חמור? אי בגין להשתדל באורייתא נקרא לסוס, אריה, נמר. מה חמור? בגלל שמשתדל כל היום בתורה. למה דווקא חמור? אלא אמרו בגין דחמור נתין מטולה ולא בעיד במראה כשאר בעירה. החמור לוקח מסע עליו, לא בועט באדונו כמו שאר הבהמות. ולא עיד בגסות הרוח, אין בו גאווה. הסוס, איזה גאווה יש לו? החמור אין לו. ולא חייש למשכב באתר מתקן, לא מקפיד ללשון במקום הכי נקי, הכי מתוקן, הכי משתודד. ופחי יששכר דשתדלות באורייתא, משתדל החזק בתורה, נתין מטולה דאורייתא ולא בעיד בקודשא בריחו. משתדל בתורה, עוסק בתורה, נוסע על המסע של עול התורה, לא בועט בקדוש ברוך הוא חס ושלום. ולא עיד בגסות הרוח, כחמור דלא חייש דחרד אלא דקרא דמראה. העיקר לכבוד הקדוש ברוך הוא. רובץ בין המשפטיים כדאמרינן, ישב לא במקום קבוע. ועל הארץ תישן וחיי צער תחיה בתורה תאמן. דבר אחר, יששכר חמור גרם, פתח ואמר,
לדוד, אדוני אורי וישעי ממי ירא, אדוני מעוז חיי ממי יפחד, כמה חביבינו נלמידי דאורייתא, כמה חביבינו נשתדל באורייתא, כמה קודשא בריחו, כמה הם חביבים, לכל מאן דשתדל באורייתא, לתחין בפגעי עלמא. תראה מה אומר, מי שמשתדל בתורה לא פוחד מפגעי העולם. שמור נתיר לעילה, נתיר ולתתא, שמור בעולמות העליונים, שמור כאן למטה, בעולם הזה לא יזק. ולא עוד אלא, דקפיד לכל פגעי דעלמא, ואחידו דעמוקא דתאמר רבה. לא רק שומרים אותו, מי שעוסק בתורה, קושר כל הפגעים והמזיקים, לא רק של עצמו, של כל העולם, מוריד אותם למטה למטה. תחזה, בשעתה דען אליה פתחין סתימין, וכלבי בחמרי שריה משתן בעלמו את הער, ותהיה את רשות החבלה בלילה. כל בני ענמנים מבעשיו, שמון לצדיקי הסל כנתענגה לעינה, כדת רוח צפון פליג דניה, תערותה קדישה ותער בעלמה, כבר בכמה דוכתה, זכר חולקי דהו ברנש, לקיים בהי שעתה, שתדל באורייתא. איזה זכות יש לו, כמה דהו פתח באורייתא, כל אינון זיני בישין, היינו בנוחבד אותו אומר, כל אלה הכוחות הרעים, מכניס אותם למטה, בנוחבד אותו אומר רבה, כפיד לו לחמור, נחית את תפסירה דתחות עפרה, דזוהמי קסרה, מוריד אותו למטה למטה, זה החמור, זה איזה כוחות רעים, בגין כך יששכר דשתדלה באורייתא, כפית אלה החמור, ונחית למו גרם המעלות, דהו סדיק נזקה עלמא, שווה מדורה, בין המשפטיים, בין זוהמי תפסירי דעפרה, תחזה, מה כתיב וירא מנוחה כי טוב ואת הארץ כי נעימה, ועת שכמון לסבול ויהי למס עומד, וירא מנוחה כי טוב דת תורה שבכתב, ואת הארץ כי נעימה דת תורה שבעל פה, ועת שכמון לסבול ונזבן עולה דאורייתא, דבקה ביומם בדדיה, ויהי למס עובד, למהווה פלע לקודשא בריחו, דבקה ב... מה זה? כל מי שלומד תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ, בשביל לקבל עליו עול תורה. ואינו לשלם מיסים, אין דבר כזה. עול מלכות ועול דרך, מה פירוש? היה מסביר, מורנו ורבנו, הרב שך, רבי אליעזר, ראש ישיבת פונוביץ', רבי אליעזר מנחם שך, היה אומר, האדם פה הוא שליח מלמעלה, כלומר. אתם יודעים, יש למשל ארצות הברית, יש להם פה שגרירות. השגרירות שולחים שגריר לפה, בארץ ישראל. הוא גר פה, יש לו בית פה, נותנים לו בית יפה. הבית שלו, איפה שהוא גר הסביבה, לא חל עליו חוקים של מדינת ישראל. יש עליו חוקים של ארצות הברית. כי למה הוא אזרח אמריקאי, הוא בא משם, הוא שגריר ארצות הברית, יש עליו חוקים של ארצות הברית. לא של מדינת ישראל. אותו דבר שגריר ארץ ישראל, מדינת ישראל שנמצא בארצות הברית, יש עליו חוקים של מדינת ישראל, לא חוקים של ארצות הברית. אפילו שהוא גר שם, מאיפה שהוא נשלח. אנחנו, מאיפה נשלחנו? מעולם העליון. ברוך אלוהינו שמעולם הבריאה, הנשמות חצובות, מתחת כיסא הכבוד, נשארנו לפה. אם אנחנו שגרירים אמיתיים, אפילו שאנחנו גרים פה, לא שייכים לפה. אדוני, החוקים שעלינו, זה חוקים שלמעלה, זה לא חוקים של פה. ברא מדינת ישראל אין חוקים, לא? אני חלים עליי חוקים למעלה. אז מי ששגריר אמיתי, מי שמקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות. לא שייך לזה, אדוני. אני אשאל חוקים מאיפה שנשלחתי. אני נשלחתי מהעולם העליון. אני עושה את השליחות שלי אמיתית. אני שגריר. אני שגריר אמיתי. אפשר לחייב אותו בשום דבר. לכן תלמידי חכמים, אין להם מס, אין להם צבא, אין להם, לא שייך. מה זה שייך? הם לא שייכים לפה. זה העניין. לכן, נהיה שגרירים אמיתיים. נעשה את השליחות שלנו.
ותמיד לזכור אפרים ומנשה. כי ראובן ושמעון, איך נברך את הילדים. בליל שבת ישמחה אלוהים, כאפרים וכמנשה. שיוכלו לעמוד בכל הניסיונות, בכל המעמד, שלא ניקשר ולא אף פעם. וניקח לנו את האור של כל ספר בראשית. וזה שכחתי לומר לכם. מה קורה? תשרי, חשוון, כסלו. 3 חודשים. שמחת תורה, חודשיים ויותר. 12 פרשיות למדנו. זה כל ספר בראשית. זה בכיס שלנו? למדנו? זה איתנו? כבר דיברנו מההתחלה, לחזור על כל פרשה. ללמוד אותה עם ראשי. לחזור. ולחזור. יש לנו את זה בכיס? כל מילה בתורה של ספר בראשית. אם אדם לא הצליח, מעכשיו ספר שמות. לא יגיד טוב אני נלמד בראשית, לא. תלמד משמות, אחר כך נלמד בראשית. תלמד משמות, למה לא לאבד את זה? ככה כל שבוע את הפרשה ולחזור. וללמוד את זה עם ראשי, מילה במילה. כדי כמה מצוות יש בספר, כל ספר בראשית 3 מצוות. בספר שמות, כל פרשת יתרו, נתינת התורה, כל פרשת משפטים. אדם חייב לדעת את זה עד כתב. זה כל התורה כולה. האדם יאבד את זה? איך יגיד כשהוא נתן לנו את התורה, אנחנו יודעים מה כתוב בה? בושה וחרפה. זה ילדים בכותב יודעים את הפרשיות בעל פה. זה בושה אם אנחנו נדע. בבקשה, חייבים ללמוד. לא לאבד את זה. חבל עלינו. נדע את התורה כולה. לדעת אותה בעל פה. לדעת כל ראשי. שאדם ישאלו אותו בכל מקום, טק, ויודע להגיד. זה העיקר. זאת השם מברך כל הקהל. כדאי מברך אתכם, זכיר אתכם. שנזכה להיות כל הזמן קשורים לתורה. עסקים בתורה. שנדע מה זה תורה. בעזרת השם. גם כל אלה שמאזינים. דרך הלוויין. דרך רדיו מורשת. רדיו קול ברמה. דרך ערוץ 2000. רדיו דרום. כדאי מברך אתכם. זכיר אתכם. תמיד תהיו בריאים ושמחים. תמיד תעסקו בתורה הקדושה. ונדע את כל התורה. ונסגור את התורה. ונהגה בחיים שלנו יהיה התורה. לכן יהי רצון ולומר אמן.